מק מק. הם כולם תראה, כולם נשים. תסתכל. חוץ מהקטן. בוא, תקרב איתי, בוא. לא? לא. איזה יופי, תראה איזה לשון יש לה, יואו. איזה חמודה. בוא נעמוד עם הג'ירפה. בוקר טוב. תתקרבו, אבל סובבו כאילו. עם מה היא יכולה? איך הן נלחמות עם הצוואר? מה זה? טליה! נוחי, תראה איזה יופי. חמר. הוא נראה קצת כמו ליקה, נכון? יש לו לשון. לשון גדולה כמו של נוח. יש לו זנב ארוך. הם חושבים שאנחנו מביאים להם אוכל. שחור על לבן או לבן על שחור? לבן על שחור. לבן שחור, וגילינו את זה כשלאחד הזברות היה מחלה כזאת שנשרה לו הפרווה, ומתחת לפרווה הם שחורים. הם שחור, כן. וכל הפרווה שלהם זה כמו טביעת עץ. וזה ג'ירפות מסוג אחר. הן בדרך כלל חופשיות, כן, הן יכולות לצאת. כן, הראם הזה... זה בשטח האפריקאי.